ברוכים הבאים לאינטל, הבניין הירוק הראשון מסוגו בישראל בתקן ליד זהב. מדברת טל עזרא שמר מקבוצת קשרי חוץ. אנחנו נמצאים היום בטקס מאוד מרגש שבו חנכנו על הגשר תערוכה מאוד מרגשת ויפה שהיא שיתוף פעולה בין המרכז האקדמי ויצו ואינטל חיפה. בתערוכה הצגנו למעשה מספר עבודות שאותן עיצבו סטודנטים לארכיטקטורה. העבודות האלה הן עבודות שמראות כיצד ניתן לחפות את הגשר בצורה אחרת לחלוטין ולעשות קישור גם בין הבניינים שלנו וגם בין אינטל לקהילה. אני חייבת להודות שזה מאורע מרגש עבורנו ואנחנו מאוד נהנים משיתוף הפעולה הקהילתי הזה בין אינטל למרכז האקדמי ויצו. שלום, אז שמי לירן צ'צ'יק. שמי תמר בורשטיין. אנחנו שנינו מנחים את הקורס הזה באינטל שנקרא סטרוקטורות דינמיות, בשיתוף עם אינטל ישראל. המטרה של הקורס הייתה ליצור איזשהו אובייקט שהוא בקנה מידה של בין בניין לבין פסל, משהו שמבוסס על מרכיב אחד שחוזר על עצמו ויוצר איזשהו מבנה מכוון תפקוד על הגשר של אינטל שמיועד גם ליצור איזשהו אייקון ויזואלי חזק לגשר שיש לו נצפות מאוד טובה מהכניסה לעיר ומהיציאה ממנה, וגם כמובן להשפיע על המבנה עצמו גם של אינטל וגם על הגשר. הפרויקט הזה נערך בעצם במתכונת ניסיונית בפעם הראשונה, והשיתוף פעולה הזה עם אינטל אפשר לנו בעצם ליצור איזשהו פרויקט שהוא באמת פונה לגוף אמיתי. הדגש היה בקורס גם ליצור איזשהו מבנה שיש לו התכנות אמיתית ביצור שלו. זאת אומרת, לא להגיד שעשינו איזשהו משהו ובזה, באיזשהו תכנון דיגיטלי, וירטואלי כזה או אחר, לסיים אותו, אלא יש פה דגש על אינטגרציה בין עיצוב מוצר לבין ארכיטקטורה, בקנה מידה שמאפשר לנו לדבר גם על אפשרויות הייצור השונות, הדרכים לבנות את הדברים ולרדת לרזולוציות שבדרך כלל בפרויקטים בארכיטקטורה בלבד לא מגיעים אליה. שלום, שמי תמר בורשטיין ולירן צ'צ'יק. אחד הדברים הייחודיים בקורס הזה, ניסיון ראשוני בעצם לשלב בין עיצוב תעשייתי לאדריכלות, והקורס הזה הוא קורס שממש אפשר לסטודנטים להתנסות בשילוב שרואים אותו יותר ויותר בעולם של מבנים בעלי ערכים אדריכליים שנעשים בטכנולוגיות של עיצוב תעשייתי, ובכל אחד ואחד מהפרויקטים רואים איזושהי התנסות אחרת בחומרים וטכנולוגיות, ונראה שהסטודנטים בהחלט הצליחו לגשר ולעשות את השילוב הזה בין אדריכלות לעיצוב. שלום, לי קוראים לוטף נג'אם, מסטודנט לאדריכלות מויצו. השתתפנו בתחרות של החיפוי גשר וזכינו במקום ראשון, אני וחברתי מאיה קצ'לסקי. התרגיל היה פשוט חיפוי דינמי לגשר, ויצאנו מהרעיון של הפיקסליזציה, לקחת, לקשר בין שני מבנים שהם שונים לגמרי במראה ובמהות שלהם, ועל ידי החיפוי של הגשר שהוא היה אלמנט שלישי וזר להם לגמרי, אז חיברנו ביניהם על ידי החיפוי הזה שהוא גם נותן אלמנט של הצללה, והוא עשוי מחומרים שיעמדו זמן רב בתנאי חוץ ובמיוחד בקרבה לים ובחיפה ספציפית. טוב, אני מאיה קצ'לסקי, אני השותפה של לוטוף בפרויקט הזה. אני רק רוצה להוסיף שהרעיון היה ליצור איזשהו מרחב חווייתי גם בשביל העובדים של אינטל שעוברים פה בגשר מדי יום, גם לציבור הרחב שהגשר הזה הוא נקודת ציון בשבילו בכניסה וביציאה מחיפה, ליצור אותו איזושהי סטרוקטורה דינמית שתהיה מזוהה עם אינטל מבחינת צבעוניות, מבחינת הנושא, הפיקסלים, ושתעניק הצללה לגשר ותקל קצת על התנאים הסביבתיים שכרגע מצויים בו. התכשיט, השם של התכשיט המרחבי הגיע מצורת המחבר של כל הסטרוקטורה.
שהוא בעצם מחבר תלת מימדי שעשוי ממוטות נרוסטה, שמנצנץ במגע עם השמש, מפה הגיע השם. שמי אנה אסדרבן. שמי אלכסנדרה גולדשטיין. הקורס עבורנו היה מאוד מאתגר ומעניין, ולמדנו הרבה, זה שילוב של ארכיטקטורה ועיצוב מוצר. זהו, היה לנו כיף. כן, ותודה למנחים שלנו, באמת למדנו המון. משהו קטן על הפרויקט זה שזה באמת נותן תחושה של ריחוף. בלילה זה מנצנץ מהתאורה שיוצאת מהמוטות, ביום זה מנצנץ מאור השמש. המשקל שזה הוא משקל מאוד קל, זה לא מעמיס על הגשר, וזה מה שמיוחד בזה, שזה נותן תחושה של מסה, כשבעצם אין פה הרבה מסה. תודה.